הגלקסי בדס פלוס הם שידור קטן לגלקסי בדס משנה שעברה, והאמת היא שהשם שלהם די אומר את הכל. זה גלקסי בדס פלוס, עוד קצת דברים יותר ממה שיש בדגם הקודם. המחיר של הבדס פלוס, לפי מה שמצאתי ברוב המקומות ברשת, הוא באזור ה-640 שקלים, אבל אתר גאדג'טי העלה דיל של הגלקסי בדס פלוס ב-439 שקלים, שזה מחיר מעולה, אז שמתי לכם קישור פה בתיאור, אתם יכולים לקנות משם, זה אחלה. אז יש להם סוללה גדולה יותר, יש להם טעינה מהירה, יש להם שני אלמנטים, טוויטר וווופר, לקודמות היה רק אלמנט אחד, ויש להם שלושה מיקרופונים, לקודם היה רק שניים, ויש להם את אותה עמידות במים IPX2, ואפילו יש להם אפליקציה ל-iOS. על הקופסה אפשר לראות את האוזניות ואת הכיתוב, למעלה ובצדדים. מאחור אפשר לראות שיש להם 11 שעות פלי טיים, לקודמות היו 6, 2-way speakers, שלושה מיקרופונים, שאחד מהם הוא פנימי, וטעינה מהירה. למטה צוין שהסאונד עוצב על ידי AKG. במכסה של הקופסה נמצא את הניירת, ובקופסה קטנה יש כבל USB-A לטייפ-C ומטעמי סיליקון. ויש שני סוגים, אחד לאוזנייה, והשני ממש כמו טבעת שיושבת מסביב לבדס לישיבה יותר טובה בתוך האוזן. האוזניות עצמן, כמו שאמרנו, נראות אחד לאחד כמו הדגם הקודם. על הקייס כתוב סמסונג וסאונד מ-AKG, ובחלק הקדמי יש נורת חיווי שתשנה את הצבעים לפי מצב הסוללה. מאחור יש לנו מחבר טעינה טייפ-C ואת האוזניות עצמן, וגם בפנים יש לנו נורת חיווי. אם יש לכם מכשיר גלקסי, אז ברגע שנפתח את הקייס ליד הטלפון יהיה חיבור אוטומטי, כלומר אמור להיות. משום מה זה לא זיהה את האוזניות עם ה-Z-Flip, אבל ב-S20 זה זיהה מיד, וגם אחרי שחיברתי את האוזניות ל-S20 פתאום הפליפ מיד זיהה אותם, אבל זה ממש לא נורא, כי אחרי החיבור הראשוני הטלפון מזהה את האוזניות כל פעם בלי בעיה. באופן אוטומטי הטלפון שולח אותנו לאפליקציית ה-Wear של סמסונג, שם אפשר להגדיר את האוזניות, ואם במקרה יש לכם אייפון והחלטתם לקנות גלקסי בדס פלוס, אז יש אפליקציה באפסטור שנקראת בדס פלוס, שמשם אתם יכולים לעשות את כל ההגדרות. האפליקציה ממש חשובה לשימוש בבדס פלוס, כמובן שלא חייבים אותה, אבל זה הרבה יותר נוח שיש לאן לגשת בשביל לסדר את כל ההגדרות. אז דבר ראשון אני רואה שיש עדכון לאוזניות ואני אריץ אותו זריז. אנחנו יכולים לראות שיש כאן חיווי למצב סוללה של האוזניות ושל הקייס, ומתחת יש לנו הצעה להכיר את האופציות של האוזניות. נתחיל מאפשרויות המגע, יש לנו נגיעה אחת לפליי וסטופ, נגיעה כפולה למעבר לשיר הבא ומענה לשיחה, ושלוש נגיעות יחזירו אותנו לשיר הקודם. בנגיעה ארוכה תינתן האופציה לבחור איזה פעולה שנרצה מתוך האופציות הקיימות. יש לנו אופציה להפעיל אמביאנט סאונד, זאת אומרת שיש מיקרופונים ששומעים מה קורה בחוץ מסביבנו, ואז מכניסים לנו את הסאונד הזה לתוך האוזן על מנת שנשמע מה קורה מסביב ולא נרגיש בתוך בועה סגורה. יש את האופציה להטעין אותן על הטלפון, במידה ויש לו שיתוף טעינה כמובן, ולנורה של הקייס יש שלושה צבעים לפי מצב הסוללה. נגיעה ארוכה על שתי האוזניות יחד ייתן לנו את האופציה לצימוד למכשיר אחר. חזרה לדשבורד של האפליקציה, יש לנו את האופציה להפעיל את המצב אמביאנט ולבחור כמה סאונד מבחוץ נרצה שייכנס פנימה, ויש לנו שלוש רמות. מתחת לזה יש את ה-EQ שמגיע עם שישה מצבים, רגיל, בס חזק, חלק, דינמי, ברור וטרבל חזק. כבר אנחנו נדבר לעומק על כל עניין הסאונד וה-EQ. מתחת לזה יש לנו את ההגדרות להתראות, מגע, הגדרות מתקדמות וכלליות. הכל טוב ויפה, אבל הדבר הכי חשוב באוזניות הוא הסאונד, אז נשים אותם באוזניים ונבדוק מה העניינים. אוקיי, חשוב להגיד שהאוזניות העיקריות שלי ביום יום הם ה-AirPods Pro, והם גם הרפרנס העיקרי שלי לאיכות של הגלקסי בדס פלוס. והאמת היא שהרושם הראשוני שלי היה כזה לא הכי טוב וקצת מבלבל, הרגיש לי שהסאונד של הבדס פלוס חלש מדי, ורוב הזמן צריך לשמוע איתם בווליום עד הסוף, מה שאומר שאם אתם במקום יותר רועש ואתם רוצים להגביר, אין לאן להגביר. גם ה-EQ של האוזניות לא הרגיש לי הכי להיט, מרגיש שהסאונד טיפה רזה מדי, הכל בעיקר ביחס ל-AirPods Pro שזה מה שאני רגיל אליהם. מה שכן, לסמסונג יש יתרון מאוד מאוד גדול, שיש לנו את האופציה להתאים את ה-EQ לפי מה שמתאים לנו. אז ה-EQ בתוך האפליקציה הוא גם לא הכי להיט, אני מיד שמתי אותו על בוסט בס, כאילו יותר בס, ואז גם ניגשתי ל-EQ של הטלפון, שזה נמצא בהגדרות, סאונד ורטט, איכות סאונד ואפקטים ו-EQ-לייזר, ושם ניתן ממש לבחור איזה תדרים להגביר או להנמיך, והאמת היא שלקח לי הרבה זמן למצוא את הכיוון הנכון בשבילי. בנוסף לזה יש גם את האופציה של דולבי אטמוס שתשנה טיפה את ה-EQ, אבל קשה לי להגיד בדיוק מה זה עושה.
שמשחקים עם ה-EQ של הטלפון, אם לדוגמה מעלים את התדרים הנמוכים קצת יותר מדי, אז זה מיד סותם את הרמקולים והווליום יורד לגמרי, אז צריך ממש לכוון את זה בעדינות. בגדול הייתי שמח אם לאלמנטים הייתה יותר גמישות שה-EQ באמת היה משפיע עליהם כמו שצריך. אז אחרי שימוש קצר יחסית הרגיש לי שזה קצת לא הגיוני שהווליום כל כך חלש, אז לחצתי את האוזניות פנימה, כזה קצת לתוך האוזן בשביל ליצור לחץ יותר גדול של האטימה, ואז גיליתי שיש שיפור משמעותי, אז החלפתי את הסיליקון שמגיע עם האוזנייה, שהוא מגיע בגודל הבינוני, לסיליקון הגדול יותר, ואז האטימה של האוזן נהייתה קצת יותר טובה ואיתה הווליום קצת עלה. זה עדיין לא חזק כמו האיירפודס פרו, אבל זה כמעט מספיק. אחרי עוד כמה שעות של שימוש הרגיש לי שהבד קצת לוחצות לי בתוך האוזן, אז החלטתי להחליף גם את הטבעת סיליקון לקטנה ביותר, זו שכמעט אין לה סנפיר, ואז זה נהיה לי הרבה הרבה יותר נוח ויכלתי להיות איתם הרבה יותר זמן בתוך האוזן בלי להרגיש איזושהי אי נוחות. כמובן שעשיתי גם מספר שיחות טלפון, חלקן היו ארוכות, חלקן קצרות, וגם שמעתי טוב מאוד וגם נשמעתי טוב מאוד, אז בחלק הזה הכל אחלה וזה מעולה. אז את האיכות של הגלקסי בדס פלוס אפשר להגדיר רק לפי האוזניות שאליהם אנחנו מושבים אותן. אז בהתחלה בין האיירפודס פרו לבדס פלוס הרגיש לי שיש פער גדול לטובת הפרו, אבל אחרי כמה ימים עם הבדס פלוס האמת היא שהן עומדות טוב מאוד בפני עצמן. אחרי שמתרגלים לסאונד שלהן ומוצאים את ה-EQ הנכון, הן ממש לא רעות ובהחלט מכבדות גם את המעמד שלהן וגם את המחיר שלהן, כמו שאמרנו שהוא יחסית זול. ביחס לדור הקודם של הבאדס יש הבדל מטורף, כאילו העובדה שיש פה שני אלמנטים ולא רק אלמנט אחד מעלה את האיכות של האוזניות האלה בכמה וכמה רמות, זה פשוט עולם אחר לגמרי, וכמובן שחיי סוללה פי 2 זה גם תמיד מרשים. אז גם בחיבוריות יש שיפור משמעותי, אפילו לרגע נראה שזה יותר מהיר ממה שהאיירפודס פרו מתחברות לאייפון, שזה ממש ממש מרשים. בקיצור, אם משווים את הגלקסי בדס פלוס למתחרות במחיר של 439 שקלים כמו הדיל שפרסמו בגאדג'טי, אין ספק שיש פה תמורה אדירה למחיר, סאונד סבבה, חיבוריות טובה, בעיקר למחיר גלקסי כמובן, טעינה אלחוטית וחיי סוללה טובים מאוד. אז נכון, הן לא אוזניות הכי טובות בקטגוריה, אבל אין ספק שבכמעט חצי מהמחיר של האיירפודס פרו מקבלים פה אחלה תמורה למחיר. אלה הפרטים העיקריים על הגלקסי בדס פלוס, איזה אוזניות יש לכם? תכתבו לי בתגובות, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!